שלום לכם, כאן מוריס אזולאי, בוגר הפקולטה לתחרוית בבית התפוצות בישראל. ממחקר שערכנו כאן בבית התפוצות מסתבר שלשמות המשפחה שיש לנו יש פירוש לכל שם ושם. קחו למשל את העדה של התימנים. תימני שאוהב לעזור נקרא עוזרי. תימני בכיין שזועק מזעקי. תימני שאוהב לשיר שרעבי. תימני ששואל שאלות כל הזמן אסואל. תימני שמרגיש מקופח, קפח. תימני ששונא קור, חממי. תימני שיש לו פחד קהל, קהלני. תימני שיש לו ורידים בולטים, עורקבי. תימני גבוה, ג'ירפי. תימני שמבקש כל דבר מאחרים, זיבלי. תימני שכותב שירים, חרזי. ויש כמובן את העדה המרוקאית, שגם כן יש לה שמות מיוחדים. קחו למשל, מרוקאי שאוהב לדחוף את האף, אף ללא. מרוקאי שאף פעם לא מרוצה, מרציאנו. מרוקאי שהוא לא מפרגן, יפרגן. מרוקאי שהוא מתפרץ, פרץ. מרוקאי שהוא חם עצבני, בן חמו. מרוקאי שקיבל אבן בראש, בושקילה. מרוקאי שהוא אוהב לשים ג'ל, אברג'ל. מרוקאי שהוא מקייש, אלמקייס. מרוקאי שהוא נשרף, אשרף. מרוקאי שורק, שריקי. מרוקאי עם חזון, חזן. מרוקאי שמצא חניה, אוחנה. מרוקאי פנוי, פינטו. מרוקאי שנפגע, מה שלא קורה הרבה בעדה, יפגי. ומרוקאי עם קסקסים, אבוקסיס. עד כאן, אני בעצמי קוראים לי אזולאי, שאני סקפטי, אזולאי כן, אזולאי לא. עד כאן השיעור להיום, ניפגש שבוע הבא עם העדה העיראקית. שיהיה לכם כל טוב.